חדשות ספורט יום שני, 18 ביוני, משחקי המונדיאל. בלגיה ניצחה היום 3-0 את פנמה. שוודיה ניצחה 1-0 את דרום קוריאה. היום במונדיאל שעה 9 בערב, שידור בערוץ הראשון, תאגיד השידור כאן, טוניסיה מול אנגליה. אתמול במונדיאל ניצחה סרביה 1-0 את קוסטה ריקה, ברזיל ושווייץ נפרדו בשוויון 1-1. מקסיקו ניצחה 1-0 את גרמניה. בשבת במשחקי המונדיאל צרפת ניצחה 2-1 את אוסטרליה. בהפסקה היה שוויון 0-0. ארגנטינה ואיסלנד נפרדו בשוויון 1-1, בהפסקה היה שוויון 1-1, מסי החמיץ פנדל במחצית השנייה. קרואטיה ניצחה 2-0 את ניגריה. דנמרק ניצחה 1-0 את פרו. ביום שישי במשחקי המונדיאל, מצרים הפסידה 0-1 לאורוגוואי, משער של חימנס בדקה ה-90. מרוקו הפסידה 0-1 לאיראן, משער עצמי של מרוקו, דקה 95. ספרד ופורטוגל נפרדו בשוויון 3-3, לספרד כבשו דייגו קוסטה צמד שערים ונאצ'ו, לפורטוגל כבשו רונלדו. 3 שער. ביום חמישי במשחק הפתיחה של המונדיאל הביסה מארחת הטורניר רוסיה 5-0 את ערב הסעודית. בהפסקה רוסיה הובילה 2-0 על ערב הסעודית במשחק הפתיחה של המונדיאל. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.